בוקר טוב, אנחנו לומדים היום בעזרת השם זוהר חדש בראשית, הדף היומי, עמודים קופנון א' עד קופנון ג' שהוא מספר 51. אנחנו נמצאים מאות תף י' ג' בעמוד קוף נון א'. למדנו אתמול שיש הבדל בין נשמת אומות העולם לבין נשמת היהודי, בן יעקב. למדנו שהמושג נשמת חיים ונפש חיה הם מושגים שונים. והפך והפך נשמת חיים בא מכיסא הכבוד. והיה אדם לנפש חיה, אומר רבי אלעזר, זה רובה מהכוח שניתן מהאדמה, שהוא ניתן גם לבהמות וחיות ודגים שנברו מן האדמה. כך גם נפש שאר האומות. האדם עצמו, גם אם הוא יהודי, יכול לגרום לכך שהוא בעצמו יחזור לאותה נפש חצובה מן האדמה, ויחיה רק את הנפש הבהמית, במקום לחיות את הנפש האלוקית שלו. אמר לאדם, אומר רבי יוחנן, אני בראתי אותך עליון על כל בריאותיי, נפחתי בך נשמת חיים, שנחצבת ממקום גבוה, ממדרגת יסוד, ממדרגת בינה, מכיסי הנותנת חיים לבעליה, ואתה חזרת לאותה נפש חיה, שבראתי מן האדמה בגלל החטא שלך. אבל יש לך דרך לחזור. ומהי הדרך? כל העוסק בתורתי וישמור אותה, אתן לו אותה הנשמה הגזורה מכיסי, שהיא נותנת חיים לבעליה. והפוך, כל אותם שלא יעסקו בתורתי, יהיה חלקם באותה נפש חיה שבחרו. זאת אומרת שזו הבחירה שלהם. אבל הם בוחרים בנפש חיה, והם קלים, בלשון כליה, האמא, עוד תף יוד ג' אמר רבי יצחק, תחזי. מה הכתיב? מי יודע רוח בני אדם העולה היא למעלה, ורוח הבהמה יורדת היא למטה לארץ, כך אמר קהלת. רוח בני אדם העולה היא למעלה, די נשמת הקדישה דצדיקאיה. ורוח הבהמה די נפשה חייתא דאתגזרת מן ערא לבערא, דתשיצא ותיחות להשתצא מן עלמא. אמר רבי יצחק, כן, אחרי שראינו את דברי רבי יוחנן, מוסיף רבי יצחק בדברים אלו. אומר, בואו רואה, מה כתוב? מה שכתוב, מי יודע רוח בני האדם העולה היא למעלה ורוח הבהמה היורדת היא למטה לארץ. מסביר, רוח בני האדם העולה היא למעלה, זוהי הנשמה הקדושה של הצדיקים. ורוח הבהמה היא נפש החיה שנחצבה מן הארץ בשביל הבהמות. שתכלה ותרד להיאבד מן העולם. זאת אומרת שאין לה חיות תמידית. אם ככה, נשמה הנצחית היא רק זאת שנחצבה מכיסא הכבוד. הנשמה שנחצבה מהארץ היא לא תמידית. תף י' ד'. אמר רבי חייא, אם כך, אין להם נשמה לגויים. אלא אותה הנפש חיה. אמר רבי יוחנן, כן הוא. אמר רבי אלעזר, ולישראל, מה נהבה? תבע רבי חייא. אמר רבי אלעזר, תחזי. דתנן, בא להתאר, מסיין אותו. מה הסיוע יהבין לי? אלא הוא, נשמת הקדישה. למה ולי סמך,
ימין ליה לסייע לה, ליה בעלמא דין ובעלמא דעתי. אמר רבי חייא, אם כך, אם זה מה שאומר רבי יצחק, אז המסקנה שאין להם נשמה לגויים, אלא רק נפש חיה. אמר רבי יוחנן, כן, אתה צודק, באמת יש להם רק נפש חיה. אמר רבי אלעזר, ולישראל, מי נותן? זה שואל שאלה כדי להביא לדיון. מי נותן את הנשמה לישראל? נתפלא רבי חייא על השאלה הזו. אמר רבי אלעזר בהורה. למה הוא מתפלא? הרי אמרנו שהם מקבלים את זה מכיסא הכבוד. אז מדוע שוב השאלה, מי נותן את הנפש חיה, את הנשמה לישראל? אז אומר רבי אלעזר, הוא רוצה להדגיש את מה שאמר רבי יוחנן, שלמדנו בתף י"ב, שאמר שכל העוסק בתורתי וישמור אותה, אתן לו את הנשמה, הגזורה מכיסי. כך אמר רבי יוחנן למעלה, בתף י"ב. אומר, רבי אלעזר, הבא להיטהר, עוזרים אותו. הוא שואל, איזו עזרה נותנים לו? כתוב הבא להיטהר, עוזרים אותו. אומר, משיב, שנותנים לו נשמה הקדושה הזו, שתהיה לו תומכת לעבודת הקדוש ברוך הוא. למדנו שנשמה זה התלבשות אור בכלי. דהיינו תענוג או ידיעה. תענוג בגוף, ידיעה במוחין. אם יש לו תענוג, זה תענוג מהאמת. זה נקרא נשמה. יכול להיות תענוג מדברים אחרים. תענוג של בהמות. תענוג של בהמה, זה לא נשמת הקדישה. יש בזה איזשהו שורש רחוק, זה נפש בהמית, אבל זה לא נשמה קדושה. הבא להיטהר, מה זה להיטהר? לוותר על הגאווה שלו. זה נקרא טהרה. מסיין אותו בנשמת הקדישה. בנשמה קדושה זו, שתהיה לו תומכת לעבודת הקדוש ברוך הוא. נותנים לו אותה כדי לעזור לו בעולם הזה, בזמן העבודה שלו, ובעולם הבא. בעולם הבא, במקום קבלת התוצאה כבר, קבלת המטרה. נראה הלאה. עוד תף תתו. אמר רבי אלעזר, עד תליסה שנין השתדלותי דברנש בהו נפש חייתה. מתלסר שנין ולילה, היא באה אל מבה זכה, יאמין לי, יאי נשמת הקדיש העילה, להתגזת מקורסי יקרה דמלכה. אמר רבי יהודה, היינו תאמה דתנינה, מתלת השר מחילן דרחמה, במתנית דרבי אלעזר. אמר רבי אלעזר, עד י' ג' שנים, העסק של האדם, הוא באותה נפש חיה הבאמית. מי' ג' שנה ולמעלה, אז יש לו אפשרות שגמר גיל י' ג' ומתחיל לקבל את בחינת הנשמה הקדושה, שעד גיל י' ג' עדיין מקבל, עד גיל 9 מקבל את בחינת הרוח, ואת הקטנות הנשמה מקבל מגיל 9 עד גיל 13, בגיל 13 יכול להתחיל לקבל את הגדלות דנשמה. אם הוא רוצה להיות צדיק, נותנים לו נשמה קדושה. מה זה נקרא לרצות להיות צדיק? לקבל על עצמו את עבודת הצדיק. לרצות להיות צדיק, כולם רוצים את התענוג שיש לצדיקים, או את הידיעות והכוחות שיש לצדיקים. אבל השאלה הם מוכנים לשלם על זה. לרצות להיות צדיק זה אומר לרצות לשלם או לעשות את העבודה של צדיק. אם הוא רוצה, נותנים לו נשמה קדושה. איזה? זו העליונה שנחצבה מכיסא הכבוד של המלך. אמר רבי יהודה, הוא הטעם שלמדנו בי"ג במידות הרחמים. והברייתא של רבי אלעזר.
פה אנחנו רוצים לראות עכשיו התערבות של רבי שמעון. שבהתערבות הזאת מראה לנו איזשהו כוח מיוחד, שבכוח המיוחד הזה אנחנו רואים, נראה את הכוח המיוחד של רבי אלעזר. שואלים, מה עם העתיד לבוא? העתיד לבוא זה מדרגה יותר גבוהה, זה כבר מדרגת גר דבינה. כרגע אנחנו מדברים על מדרגת זאת דבינה, שזאת דבינה זה נקרא העולם הבא, כמו שאומר בחלקיות בתלמוד עשר ספירות, בעוד למד ח', ומדרגה לעתיד לבוא, לא העתיד לבוא, אלא לעתיד לבוא, זה מדרגת גר דבינה, שזה אחרי השלב של עולם הבא, זה שלבים שעדיין לא מדבר עליהם פה. כשנגיע לדבר מהם. עוד תפתי את זה. רבי שמעון בן יוחאי זמין למראה מתניתה למחל בסעודת הרבה דעבד לו. וחפה על ביתה במנה דייקה. ואותים לרבנן באייגיסה. והוא באייגיסה. והבקה בדח טובה. תף יוד. תף תת זין הסולה. רבי שמעון בן יוחאי הזמין לבעלי הברייתא לאכול בסעודה הגדולה שעשה להם. וכיסה כל ביתו בכלים יקרים. והושיב החכמים מצד זה, והוא מצד זה, מצד השני. וראו עליו, היה ניכר, שרבי שמעון היה בשמחה רבה. בואו נראה מה רוצים לספר לנו בזה. כמובן שראו אותו בשמחה כזאת גדולה. התעניינו בו החכמים שישבו איתו בסעודה. תפי עוד זין, אמרו לו, אמרו לי, מה עם בדיחות האדמה בהי יום הדין, בשאר יום? אמר לו, זה יום הדין, נחת הנשמת הקדיש העילה לארבע גדפין דחבתה, לרבי אלעזר אמרי, ובהילילו לדע, יהיה לי בדיחות השלמתה. שאלו אותו, בעלי הברייתא, הרבנים שישבו איתו, שהזמינו אותם לסעודה הגדולה. מה היא השמחה של אדוננו ביום הזה יותר מבשאר הימים? למה, רבי שמעון, למה אתה כל כך שמח היום? מה קרה? מה יום יומיים? למה דווקא היום יותר מימים אחרים? אמר להם, ביום הזה ירדה נשמה קדושה עליונה בדלת כנפי החיה אל רבי אלעזר בני, ובסעודה זו תהיה לי שמחה שלמה. ואני יודע שתהיה לי שמחה שלמה וכל העומד לי גבות כגבוי דמי, ולכן אני שמח מאוד בסעודה זו. בואו נראה את המאורעות שקרו ואת השמחה הגדולה. זה כמובן מתחבר לנו עם מה שלמדנו קודם. עוד וי לרבי אלעזר ברי לגבי. אמר, טיב ברי טיב, דיום עדן עד קדישה, ובעד ו דקדישי. אמר בשמעון מיל אחד, ואסחר אישה בביתה, נפקי רבנן. חמו כיתורה, דאב הסליק מביתה כל ההוא יומה. הושיב רבי שמעון, הושיב את רבי אלעזר ובנו אצלו, הושיב אותו לידו. אמר שב בני, שב, כי ביום הזה אתה קדוש, ואתה בגורל הקדושים. עברת, אתה עובר היום למדרגה הרוחנית. ואתה בגורל הקדושים, אמר רבי שמעון דבר אחד, אמר איזשהו דבר תורה,
מסודות, מגנזי המלך, ואש סובבה את הבית. יצאו החכמים, ראו עשן עולה מן הבית כל אותו היום. המשך המאורע. בא עתה רבי יוסי בן רבי שמעון בן לקוניה. אשכח לרבנן דאבו צבאו. וקיים במשוקה. אמר לו, מה הוא? אמרו לה, חמה היא כתורה משד אלילה. היו דקה מכתירין יום מדה. בחיתרא קדישא לרבי אלעזר. וחמה רבנן ארבע גרדפין דנישרא. דנחתו באישה. דאסחר לי. ולרבי שמעון אבוי. יתיב תמר רבי יוסי עד דאזל אישה. בא רבי יוסי, בן רבי שמעון בן לקוניה. מצא את החכמים שהיו תמהים ועומדים בשוק. אמר להם, אמרו, על מה אתם תמהים כל כך? מה קרה? אמרו לו, בוא תראה את העשן הזה. מן האש של מעלה. זהו. זה לא מאש שמישהו ידליק למטה, זה אש שבא מלמעלה. למה? מסבירים לו, כי מכתירים ביום הזה את רבי אלעזר בכתר קדוש. הסתכלו על הבית, יחד עם רבי שמעון, עם רבי יוסי בן רבי שמעון בן לקוניה. וראו החכמים ארבע כנפי הנשר שיורדים באש, וסבבו את רבי אלעזר ואת רבי שמעון אביו. ישב שם רבי יוסי, עד שהלכה האש. אחרי שהסתיימה האש, על קדמוי, אמר לי, הקיטרה וסיטרה גבו אותה על כולה, היינו ללב ושלמתה. אמר משמעון, מה דעתיך? אמר רבי יוסי, הבראתי לרבי אלעזר ברך. אמר, ודאי יהיה כך. קראו לרבנן, ויאב לי ברתי. תראו איך עושים שידוך. לא, בלי הרבה סיפורים, אפילו לא שאלו, לא אותו ולא אותה. איך עשו? אחרי ששכחה האש, ראינו שישב שם רבי יוסי, בן רבי שמעון בן לקוניה, ישב שם, נגמרה האש, נכנס לפניו, נכנס לבית לרבי שמעון. אמר לו לרבי שמעון, הכתר והסתר הם חמדת הכל, תהיה שמחה זו מלאה. ברך אותם. אמר לו רבי שמעון, מה אתה חושב? מה עולה לך במחשבה? מה זה שמחה מלאה? שמחה מלאה זה שיש גם מדרגת חוכמה, לא רק מדרגת נשמה. מה אתה חושב? אמר רבי יוסי. מה אתה חושב של רבי שמעון את רבי יוסי? אומר רבי יוסי, הנה ביתי לרבי אלעזר בנך. אומר לו, זה הזמן שיקבל גם את מדרגת חוכמה. שהרי כל הניסה, חתונה אמיתית, יקבל מדרגת חוכמה. אמר לו, ודאי יהיה כך. צריכים לסוף מניין, קראו לחכמים, למשתה, ונתן לו את ביתו. כך התחתנו. לא שאלו את רבי אלעזר, לא שאלו את ביתו של רבי יוסי. וכמובן, לא כל אחד יכול לראות ככה ברוח הקודש. ית ותמן תלת יומים, ולאו בהורי תקמי, ולא שב כוסיטרה דמתיתים, דלאו לפלאו לרבי שמעון. אמרו עליו על רבי שמעון, שלא נתראה קשת בימיו, דהו סימן הבעל מהר. ישבו שם שלושה ימים ועסקו בתורה לפניו, כל החכמים.
זה מה שעושים כשיש שמחה. מצרפים תורה לשמחה. ולא הניחו סוד של משנה שלא לימד אותם רבי שמעון. אמרו עליו על רבי שמעון שלא נראתה קשת בהערה. כי הוא היה סימן בעולם. לא צריך את הסימן של הקשת אם יש את הצדיק בעולם. כלומר שזכותו הייתה מגנה על העולם ולא היו צריכים לסימן הזו של הקשת. זכותו תגן עלינו. לא כל אחד זוכה למעמד כזה של רבי שמעון. אנחנו רואים צדיקים גדולים שהיו בעולם, והקשת הייתה בימים. יש כמובן בזה סוד, לא מדובר על קשת בענן כמו שאנחנו רואים, אלא דברים אחרים. עוד תף כף בית. אמר ביצחק, נשמת היקיימה בקיום הלעלמין. מה הקדוש ברוך הוא קיים, אפי קיימת. אבל עלי נפשת החייתה, אמר קרא, היקרת תיקרת הנפש ההיא עבודה בה. אמר רבי יצחק, היה גם בסעודה, יחד עם רבי יוחנן ורבי יוסי, ורבי חייא היה שם. אולי גם רבי בו. אמר רבי יצחק, הנשמה היא עומדת בקיום לעולם. היא לא, היא נצחית, הנשמה. מה הקדוש ברוך הוא קיים? אף היא קיימת. זאת אומרת, כמו שיש לנו תפיסת הקדוש ברוך הוא, שהוא תמידי, שהוא נצחי, כך גם הנשמה היא נצחית. שאין מיטה נוהגת בה. אבל הנפש החיה הזו, הבהמית, אמר הכתוב, היקרת תיקרת הנפש ההיא, עוונה בה. בגלל העוון שלה, שהיא עיוותה את הדרך, ולא רצתה לקבל תורה, ולא הלכה בדרכי התורה, והתנהגה כבהמה. כמו שלמדנו בשיעור הקודם, שאמר רבי יהודה, כתוב, ויהי האדם לנפש חיה, כך אמר בתף י"א, והדגיש שם, ויהי האדם, לא מלמעלה נתנו לו, האדם עשה את עצמו לנפש חיה, הוא גרם לזה, שיחזור לאותה הנפש, וזה למה? וכמעט שלא הלך בדרכי השם. כמו שאמר רבי יוחנן, שנתן את התורה, מי שעוסק בתורה, מקבל את הנשמה ושומר עליה, מי שלא. אז עליו אומר, היקרת תיקרת הנפש ההיא, עוונה בה. תו כף גמל. אמר רבי יוסי, אותו, נהיה עכשיו, החותן של רבי אלעזר, רבי אלעזר היה נשוי לביתו, זה רבי יוסי בן רבי שמעון בן חלפתא. בן לקוניה. רבי יוסי בן רבי שמעון בן לקוניה. מאי חזה אונקלוס דאמר ויהי האדם לנפש חיה. ותרגם את המושג נפש חיה לרוח ממללה. אי נפשא דברתא היא, למה לה ממללה? שאלה קשה. שאל רבי יוסי, מה האונקלוס שאמר? אונקלוס ברשת התורה, הוא לכאורה תרגם אותה לארמית, אבל בתרגום שלו אנחנו רואים גם פירוש. לכן אונקלוס בא ופרש, ויהי האדם לנפש חיה. איך הוא תרגם את זה, נפש חיה?
רוח ממללה, רוח מדברת, ממלמלת. נפש שמדברת. ואם נפש חיה, היא נפש הבהמות. אם כך, למה אינן מדברות? אם כך, הייתי צריך לראות שהבהמות מדברות. אתה אומר שיש הבדל בין יהודי ללא יהודי לאומות העולם. אז למה, ואתה אומר שאומות העולם הם כמו בהמות לעניין הזה של הנפש, אז למה לתת להם נפש מדברת? ואם כן, למה הבהמות לא מדברות? ויותר מזה, היינו שואלים הפוך. אם בנפש חיה לא מדברים, אז גם בני אדם, מאומות העולם לא היו צריכים לדבר. אבל אונקלוס פירש את זה כנפש מדברת, רוח ממללה. ואם זו נפש מדברת, אז הבהמות שקיבלו את הנפש הזאת גם צריכים לדבר, והם לא מדברים. ענה לו רבי יצחק, תף כף דלת, אמר רבי יצחק, על דאגבלון מאוביה רבה דאפה, יתיר ממני נשא, ולא זק כפין רישה, ולא מסתכלים ברקיע כבני נשא. דילו יתגבלו, מכליל הדאפה כבני נשא, וזק כפין רישה והסתכלו ברקיע, רבו ממלא לנו. אומר, יש שניים כדי לדבר. אומר לו רבי יצחק. מה הוא אומר לו? אומר, על כן אינן מדברות. זו הסיבה שהן לא מדברות, משום שנלושו ונעשו מעוביות האפר המרובה יותר מבני אדם. ומשום שאינן זוקפות את ראשיהן, ואינן מסתכלות ברקיע כבני אדם. זאת אומרת, הן לא זקופות, אלא הראש והגוף שלהן הוא באותו מישור. שני מאוזנים, והם לא עומדים זקופים כאדם, והם לא מסתכלים ברקיע כבני אדם. שאלו נילושו ונעשו, שאילו, לא אלו, אילו נילושו ונעשו מאפר נקי כבני אדם, כנראה מדובר, טוב, אני לא אגיד, מאפר נקי כבני אדם, וזוקפות ראשיהן, ומסתכלות ברקיע, אם כך היה קורה, אם היו עומדות בתנאים האלה, היו מדברות כבני אדם. מאיפה הוא אומר את זה? אז בא רבי יוסי, ומסייע, ומביא כתוב, שמראה כך. בוא נראה את הכתוב, וננסה להסביר את זה, מה זה אומר. אבל לא מדבר כפשוטו. אפשר ללמד את הבהמות לעמוד על הרגליים, כמו קופים למשל. שיעמדו על הרגליים, יסתכלו למעלה. אז בזה יוכלו לדבר. אלא השאלה אם המטרה היא מטרה שמימית, או שהיא מטרה ארצית. אם היא מטרה שמימית, זאת אומרת שבמקור הם היו אחרת. גם אומות העולם. אבל הבהמות לא היו אחרת. זה בני אדם שירדו למדרגת בהמות ולא בהמות ממש. אז הם קיבלו את אותה מדרגה של בהמות. דף קפה. אמר רבי יוסי, גמלותה בזק כפן רשע תנח. אבל הסתכלו אותה ברקיע למים. אמר להו סיוע הרבה דבני נשא. תחת נבוכדנצר, קדה בתארי, ואבא בירה בתוריה. לא אבלי סיוע, אנדי הסתכל ברקיע. אדם עוד הכתיב, אנא נבוכדנצר, עיניי לשמי הנטלן. ומינדי, מינדי עלי יתיב. דעת גם להסתכל ברקיע, לא אבי מינדי אלוהי. כך למדנו בספר דניאל. ספר דניאל כתוב בארמית. אמר רבי יוסי, הלישה מאפר אחור, ושאינן זוקפות ראש יפר, שימנעו, ימנעו כוח הדיבור. שואל, אבל ההסתכלות ברקיע, למה תמנע כוח הדיבור? מלא לא עומדות זוקפות את ראשן, אני מבין. שהראש זה מה שמוביל אותם, הם לא מובילות את עצמם לשמיים. אבל למה צריך להסתכל ברקיע?
מה זה הסתכלות? למדנו זיווג דאקה. זיווג דאקה ברקיע זה באותו כוח שלמדנו שהרקיע עושה את השמיים. שהרקיע זה המסך של קו אמצעי. אומר, אז עוד פעם השאלה, למה ההסתכלות, אבל ההסתכלות ברקיע של רבי יוסי, למה תמנע את כוח הדיבור? אמר לו רבי יצחק, ההסתכלות ברקיע היא עזרה רבה לבני אדם לקנות דעת. שימו לב, זה דבר חזק. ההסתכלות ברקיע היא עזרה רבה לבני אדם לקנות דעת. בואו רואה. נבוכדנצר, כשהיה מגורש מבני אדם, והיה בהמה בהרים, ככה מסופר עליו, נהיה זאב בהרים, בהמה. לא הייתה לו עזרה עד שהסתכל ברקיע. זה שכתוב, על נבוכדנצר אין לשמיה, נתת תומנדה אליי עתיד. כך אמר, אני נבוכדנצר, משבח ומרומם ומפאר את מלך השמיים. אומר, אני אומר, עיני לשמיה, העיניים שלי, הסתכלתי לשמיים. אז חזרה אליי, כל המודעות שלי, של האדם, ירדה אליי. כל שלא הסתכל ברקיע, לא הייתה בו דעת. איזה דעת ניתה בו? ברגע שהוא מסתכל על השמיים, משבח ברומם, מפאר את מלך השמיים, שכל מעשיו אמת, ואורחותיו משפט. וגם, וכל אלה שמהלכים בגאווה, הקדוש ברוך הוא יכול להשפיל. ויכול לרומם. זה כשמסתכלים, נוטלים עיניו לשמיים, אז רואים שהרקיע, כמו שלמדנו על הרקיע, יכול להגביה ויכול להשפיל. זאת אומרת שהרקיע הזה יכול לעשות קטנות ויכול לעשות גדלות. כשמקבלים את זה, את צמצום ב', מקבלים את מלכות שעלתה לבינה בצמצום ב', ויודעים שזה יכול להגביה את האדם ויכול להשפיל את האדם, אז יכולים להגיע לגדלות. תף כפווה. שואל עדיאל, מהו כוח הדיבור שיש לאדם מעבר לזמן ומקום? דיבור, שואל מעבר לזמן המקום, כי הוא אומר, אני רוצה ללמוד את זה מבחינה רוחנית. אז התשובה היא, שדיבור זה הוצאה מהכוח אל הפועל של המחשבה. והדיבור, זה מבחינת המלכות, שמוציאה את המחשבה לחוץ, דרך השפתיים. היות והמחשבה של אדם היא יכולה לתקשר עם משהו מחוץ לו, אז כוח הדיבור מראה את המקום הזה. מחשבה ולא רק מחשבה גופנית. אם המחשבה היא רק גופנית, אז זה רק מבטא את הגוף. אבל אם זה מבטא את המוח, את הנשמה, זה נקרא מחשבה. לפעמים הוא כותב אדם ביחס ולפעמים הוא כותב בני אדם. לא יודע למה השאלות. השאלות צריכות להיות ביחס לכתוב. לא במילה אחת מתוך הכתוב שמנסים להסביר במקום אחר. אבל כבר קראתי את השאלה. אז אדם זה מעלה. בני אדם זה כבר מדרגה ירודה שהם באו כבר אחרי החטא. כך למדנו בנוח.
עוד תף כפה. אמר רבי כוס פדאי, הגויים באמה דערה, דלא מהימנה, והקדוש ברוך הוא ולא עסקי באורייתא, לית לאו בר, אי נפשא חייתא די, נפקא מערה, ועל כך לית לאו מהימנותא. אבל ישראל, די מהימנה מהקדוש ברוך הוא, ועסקי באורייתא, ונטרי פיקודוי, אמר הקדוש ברוך הוא, לא כאלה חלק יעקב וגומר, לא יהיה להון נפשא חייתא. אבל מה יהיה להון? כי יוצר הכל הוא. הכל הוא שכינתי. והתגזרת נשמת הקדיש המינה. למה וחולק עד יעקב? מה היו? כלומר, הכל נשמת. או להתגזרת מינה. אמר ביקרוס בדי. הגויים ועמי הארץ שאינם מאמינים בהקדוש ברוך הוא. ואינם עוסקים בתורה. אין להם חוץ מאותה נפש חיה שיצאה מארץ. דהיינו, יצאה מארץ ולא יצאה מכיסא הכבוד. זה נקרא עמי הארץ. שהנפש שלהם באה מהארציות, ועל כן אין להם אמונה. אבל ישראל המאמינים בקדוש ברוך הוא, ועוסקים בתורה, ושומרים מצוותיו, אמר הקדוש ברוך הוא, לא כאלה חלק יעקב. חלק יעקב הוא לא כמו הגויים, שחלק יעקב אינו כגויים, שלא תהיה להם נפש חיה כמוהם. מה יהיה להם? מסיים הכתוב, כי יוצר הכל. מי זה הכל? הוא השכינה. שהיא מבטאת את היחד, את הערבות ההדדית. והנשמה, הקדושה, שמה הקדושה נחצבת ממנו. נחצבת ממנה. להיות חלקו של יעקב, שואל, מה פירושו של יוצר הכל? כי כך אמר, זה החלק המיוחד. מה יהיה להם? אז הולך לפי הפסוק שכתוב, כי יוצר הכל. אז על זה הוא שואל, מה זה כי יוצר הכל? מי זה יוצר הכל? אומר, הכל זה השכינה. הכל, אומר הוא הנשמה, משום שנחצבה מן השכינה נקראת הכל. היא גם נקראת קלה. יש קול ויש קלה. והכתוב כי יוצר הכל הוא סובב על הנשמה שנקראת הכל. באמת דברים מופלאים שמפרש לנו פה הזוהר, ואלה דברים לא ידועים כל כך. וחבל שהם לא ידועים. כי אנחנו רואים שבני אדם עריכים את הנפש חיה, אבל לא תמיד יודעים להעריך את נשמת החיים. באמת, נשמת החיים היא הפנימיות של האדם, ונפש חיה מתעסקת בחיצוניות. גם אם היא משוכללת, היא עדיין חיצונית. וצריך לשים לב לזה. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מה ההבדל על פי רבי יצחק, רבי חייא, בין נשמה של, או נפש של גוי, או נפש של יהודי. של אבא, באיזה שלב, על פי רבי אלעזר, הוא מעטנאי לכך שיקבל נשמה
קדושה. שאלה שלישית, מה הייתה השמחה הגדולה של רבי שמעון כשהזמין לבעלי הברייתא לאכול בסעודה הגדולה שעשה להם? ומה המקרה שקרה עד חתונתו של רבי אלעזר עם ביתו של רבי יוסי בן רבי שמעון בן לקוניה? של ערבית, מדוע הבהמות אינן מדברות אם פרש אונקלוס את נפש החיה לרוח ממללה, דהיינו נפש המדברת? רק אל היום, תודה רבה.